בזכותו של בר יוחאי עם ישראל תמיד חי. ספר הזוהר הוא ספר שבו גנוזים הסודות הגדולים והכוחות העצומים של התחברות אל האלוקות בצורה המושלמת שבה השתמש משיח בן דוד לעתיד לבוא כדי לנצח את מלכות רומי. אנחנו נמצאים היום בשעת הדחק, בשעת גזרה, וכדאי הוא, אומרים חזר, כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעת הדחק. רבי שמעון בר יוחאי יניח לנו כלים איך להתמודד ואיך לנצח את המלחמה הזאת. כך רבי שמעון בר יוחאי אומר, בהי ספרה, וזה הספר, יפקו מן גלותה ברחמים. עם ישראל יצאו מהגלות ברחמים. אנחנו נמצאים בשעה שבה אנחנו באמת זקוקים לנשק הגדול הזה של רשב"י. אומר הרמח"ל בספר אדיר במרום, הוא כותב, רבי שמעון בר יוחאי הכין את תיבת נוח של אחרית הימים. מי שרוצה להינצל מן המבול של הכפירה שיהיה באחרית הימים, כי המלכות תהפך למינות. מי שירצה להינצל מהמבול של הגזרות הקשות שיהיו באחרית הימים, ייכנס לתיבה, לתיבה של התיבות והאותיות של ספר הזוהר. לכן אנחנו כאן יוצאים בהכרזה, רבותיי, אלף סיומים, אלף סיומים של זוהר, האלף לך שלמה, בעזרת השם מכאן ועד לפסח, כדי שבעזרת השם נקרב את הגאולה ונבטל מעל עם ישראל את הצרות, הגזרות שמרחפות, כדי שנשאיר אותם לעולם השם, דבר חניצה בשמיים, נשאיר אותם שם למעלה. אנחנו חייבים להבין שבעצם הדברים הולכים ומתהדקים על צווארנו, חבר הולך ומתהדק, ואנחנו חייבים לדעת שכרגע אנחנו נמצאים במהלך של צירי גאולה, צירי לידה, חבלי משיח, ואנחנו רואים עוד ציר ועוד ציר, והדברים הולכים ומתעצמים יותר ויותר. אנחנו צריכים להתעורר, צריכים להבין את גודל השעה, ולנצל את הקורונה ואת השעה הזאת כדי לעורר כתר יתנו לך. לעורר את עם ישראל לתשובה, להבין דווקא מעמק הצרה, למנף את זה, כדי לעורר את המודעות. אם עץ צרה אל יעקב, אז ממנה יבשע. ושאתה על שבעתנו אל האלוקים, כפי שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שמעתי את נעקתם ואזכור את בריתי. אז כולנו בעזרת השם נתגייס לפתוח את ספר הזוהר, פרויקט של אלף סיומים עד פסח בעזרת השם הקרוב, כדי לקרב את הגאולה, לבטל גזירות מעל עם ישראל. ובעזרת השם שיהיה גם הלימוד הזה ועילוי נשמתם של כל הנפטרים מהקורונה, ובעזרת השם גם לרפואתם של כל חולי עמו ישראל בכל מקום שהם. אמן כן יהי רצון. במרת נפש עבדך המיוסרים בצל ידך יחסו בניך המדוכאים עיניך אליך יסבר